אתה יודע לפעמים אני חושב, תראה לך שכולם היו דוסים בלהקה. יכול להיות מגניב, לא? ברוך שמו! ברוך שמו! ברוך שמו! שלום עליכם, בוקר טוב, רני הרשל, תצטרף למניין, לא, אני הרשל. לא, שירי, רואה חיל זה שלוש ביצים. ג' ביצים? נו, ודאי, נצור על ג' ביצים, לקיגל טעים. אחרת, אל תקראו לי חיל לי דרי. רגע, דרי, דרי. לכם תינוקות של בית רבא. בוקר טוב. מה היינו שרים בדיוק? למה את אומרת? יש הרבה שירים שאפשר לשיר. אם זה טוב ואם זה רע, לא נזנח את התורה, לא נזנח את התורה. החיילים הצדיקים בדף של קודש מתעמקים, צנועות את כל החיילות, זרקות ברות וטהורות. אז בואו בין היהודים, בלי לגעת בנערה, יפה! הייתה לי כיפה לצד, הייתה לי כיפה סוג היפה, אבל תמיד היא על הצד ולא מצליח ליישר אפילו טיפה. אז מה? זה בעיניי אפילו די נחמד. השם ירחם ויהיה איתנו כל חיינו, אמן. גדול. כן, אה? שוקי דוס ושירי, מה זה? צנועה וחסודה. יש לה פוטנציאל, אל תזלזלי, שתדעי לך. אבל תדע לך, לדעתי, גם אם כולם היו דוסים, עדיין היו את אותם דרמות. כי אנשים זה לא רובוטים. את חושבת? אני בטוחה. צדיקים וצדיקות שלי, בעזרת השם בשבוע הבא המופע לשנה לעקירת גוש קטיף. נסלח, בואו נתחיל לעשות חזרות. הרבה, אני יכול להגיד משהו? אבל בוודאי, אני הרשל, בוודאי. שירי רויכל, את מוכנה לקום רגע? אני יודע שאנחנו צעירים, אבל דיברתי עם אמך בקשר לשידך. שירי רויכל, את מוכנה להתחתן איתי? אוי, רני הרשל. אבל שנייה לפני שאת אומרת לי אכן כן, ביקשתי מכמה חברים מהישיבה שישכנעו אותך להגיד לי כן. אז בואו נצפי יחד. אתה בטוח, יונתן מנדל? נראה לי שכן, שירי רוחל. אתה נראה כל כך טעים. שרצים, הם אוכלים שרצים.
לא, לא, את פסיכית לגמרי. זה לא אני פסיכית, מה אתה רוצה? זה המצב פסיכי.